כלל ישראל, רוצים להשמיד את כלל ישראל. זה דבר ידוע שבצבא אי אפשר להיות יהודי, אי אפשר לשמור תורה ומצוות. אתם רוצים תמותו אתם בעזה בשבילכם, אנחנו לא אמורים למות בעזה בשבילכם. באתי לכאן כדי לקרוא למשרד הביטחון וממשלת ישראל שיגייסו את כולם. לא יכול להיות שהבן שלי מתגייס והחרדים לא מתגייסים. יש חוק שוויוני במדינת ישראל. המדינה פה היא מדינה קומוניסטית שמכריחה אנשים נגד הדת שלהם. הדת שלנו אוסרת עלינו בכלל שיהיה פה מדינה, שיהיה פה ישות יהודית ריבונית כרגע עד שהמשיח יגיע, וודאי שאוסרת עלינו ללכת למקום, להתגייס למקום כזה שגורמת לנו בפועל לעבור על כל העבירות שבתורה, עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. לכן אנחנו פה בשביל למחות ולהגיד שהציבור החרדי לא יתגייס. דבר שני, בשביל להראות לשאר חרדים שהם קצת יותר חלשים באופי ואולי חוששים, אולי כן יכולים להתגייס, להסביר להם בפירוש שהם לא יכולים להתגייס. מתאבדים לכו לצבא! מתאבדים לכו להתאבד בעזה! זו הסחת דעת. צה"ל צריך 10,000 לוחמים. צה"ל צריך שיבואו ויחליפו את הסדירים במקום להאריך להם את השירות. צה"ל צריך שיבואו ויחליפו את המילואימניקים שהמשפחות שלהם קורסות במקום לקרוא להם שוב בצו 8. צה"ל צריך לוחמים, וכאן משחקים איתנו באיזה 3,000 צווים, וגם את זה עושים בפעימות. מדינת ישראל החליטה שפותחת את שערי הגיהנום, את שערי לשכות הגיוס ליום גיוס לחרדים, ואנחנו באנו לבדות שאף חרדי לא בא להתייצב. אם אתה ראית, אף אחד באמת לא בא. אנחנו רק באנו לבדות שאף אחד לא מתגייס, לא משרת צבא אויב. צה"ל זה לא פינת ליטוף שעושה תוכנית כבקשתך לכל מי שצריך להתגייס. זה לא רוצה לראות נשים, זה רוצה אוכל כשר במיוחד. אי אפשר להמשיך עם השטויות האלה. זה לא התרבות שלהם לראות נשים, זה גם לא התרבות שלי שהבן שלי יחזור עם ציצית דרייפי. זו לא התרבות שלי שאח שלי יחזור עם פוסט-טראומה, 500 מילים בלקסיקון הישראלי הוא לא יכול לשמוע כי זה עושה לו טריגר. זו לא התרבות שלי. אנחנו היינו פה 3,000 שנה לפני ונהיה עוד 3,000 שנה אחרי. לנו אסור צבא, לא אם זה חרדי או לא חרדי, גם לחילוני אסור להיות בצבא הזה. ולכן אפילו לבחור שלא לומד אסור להיות שם. אפילו לבחור שלא מקיים תורה ומצוות. אסור לנו לסמוך על צבא אחר מבלעדי בורא עולם. וראש ישיבה ורב שמדבר איתכם בסגנון הזה שמי שלא לומד ילך, אז הוא אייכמן, הוא משתף פעולה עם השלטון הציוני הטמא. הצבא יחד עם הממשלה עושים פה כל מיני שמיניות באוויר, מזמנים מעט מאוד אנשים ונותנים מלא הקלות בשביל השיקולים הפוליטיים הצעירים שלה של שלמות הקואליציה. יש לנו חוק אחד, ובחוק הזה כולם צריכים להתגייס, וצורכי הביטחון וצורכי הצבא מחייבים עכשיו מכולם להתגייס. נמות ולא נתגייס!